יאק! אוי. אני מצטערת, אתה בסדר? סליחה, אני לא ראיתי אותך, אני סטודנטית לרפואה, אני יכולה? אני ממש מצטערת, אני מזמינה לך אמבולנס. בלי אמבולנס. יכול להיות שזה שבר. אמרתי שלא צריך. להביא לך מים? אני גרה פה. אני כבר חוזרת, אוקיי? אני כבר... דקה אחת. ידי, איפה שמת את המים שקניתי? המים שקניתי! מה עם הסרטים? אתה לא מאמין, אני דרסתי עכשיו מישהו. וואלה? אני חייבת ללכת, אני אביא אותם אחר כך. צ'או. אני צם. קח, זה נפל לך. למה אתה לא נותן לי לעזור לך, נו? אוי. לאן אתה הולך? לבית כנסת, נו. איפה זה? בבת ציון. איך תלך ככה עד לשם? בקצב הזה אתה תגיע מחר. אפשר להזמין אמבולנס. אפשר להתקשר למישהו שיבוא לעזור לך. לא צריך אמבולנס. אז אולי נתקשר למישהו. אתה רוצה שנתקשר למישהו? נסתדר לבד. אתה לא יכול לקפוץ את כל הדרך לשם על רגל אחת. אני אקח אותך למיון. אמרתי שלא צריך. אתה לא יכולה להיזהר עם האופניים, בבת אחת נוסעת אני מצטער, טוב, לא חשוב, די, אם אתה לא רוצה את העזרה שלי, אפשר להתקשר למישהו אחר. אמרתי, לא צריך. אולי אני אסיע אותך. לא נוסעים בכיפור. לא, אני יודעת, אבל זה הצלת חיים, או איך שאתם לא קוראים לזה אצלכם. פיקוח נפש קוראים לזה. פיקוח לזה. שכחי מזה, נו, באמת. בסדר, זה בהשאלה, אולי תתחרט. בואי ליה, בואי תעשי את הבחוקים. איפה אתה גר? אני אלווה אותך הביתה. אנחנו לא נצליח להגיע לבית כנסת. יש תפילה עוד מעט. יאללה, בוא נעלה לפניי.
פיקוח. תני לי שנייה. אוי, אני רק אשב פה. זה קיפוח נפש. זה פיקוח, אומרים, פיקוח. אוי, ואבוי. לא. לא לרוץ, לא לרוץ. לאט. בסדר? רגע, תיזהרי. סליחה, אני מצטערת. פה, זה פה. יתת, זהירות. זהו. הנה. רגע. 야. אני נטע. מאיר. אתה צריך משהו? לא. בטוח? כן. טוב, אז אני אזוז. 100%. זהירות. אני מצטערת, אני מקווה שתרגיש יותר טוב. הכל בסדר. אוי.
רק רגע. מה קרה? מצאתי תחבושת אלסטית. טוב. תודה רבה לך. טוב. איך הרגל? בסדר. ככה. בוא, אני אעזור לך לשים אותה. פשוט זה כמו תחבושת, לא? כן, אני יכולה לעזור לך. בבקשה, משהו. אז טוב, איך זה פה, אם זה בסוף, לא? לא, זה פותחים עכשיו. אני לא כל כך מומחה. אני אסביר לך, זה... תעשה X מלמטה. X? מה זה? לא. ככה, אולי שהצ'ופצ'יק יישאר פה? לא, הצ'ופצ'יק בפנים. אתה רוצה שאני... אפשר? בבקשה. בבקשה. ככה. לא חזק, לא חזק שם. זה נראה כמו נקע. טוב, זה הרבה מנוחה וזה יעבור. גם קומפרסים זה טוב, זה מוריד את הנפיחות. את לומדת, כן. איזה שנה את לומדת? אני אתחיל את השלישית. כל הכבוד. אז תמיד רציתי להיות רופאה? כן, אני חושבת. אבא שלי היה רופא. היה? אבא שלי רופא. יופי. ומה את רוצה להתמחות? ילדים. ילדים? כן. אז כבר לא נתראה בבית חולים. כן, כן, טוב, זה ככה טוב. זה יקבע לך את זה. כן, יופי. מה אתה עושה בחיים? יש לי חנות, חומרי בניין, הרבה ברגים. עובדים. אתה מנגן? לפעמים, בערב, שיש מצב רוח. אני גם ניגנתי. פסנתר. כבר לא. אני לא זוכרת כלום. אל תדאגי, זה כמו אופניים. טוב, טוב, אז אני אזוז. אז בסדר. יש לך איזה דף ועט פה? אני אשאיר לך מספר טלפון שלי, אם תצטרך משהו. אי אפשר לכתוב עכשיו, אני אסתדר. טוב, אז אני אבוא מחר לבדוק מה שלומך. לא צריך, באמת שלא, תודה רבה, באמת. אני דרסתי אותך. תן לי לכפר על זה. טוב. הכל בסדר, גמור. את מכירה את הדרך? שלום, שלום. שלום. תודה רבה, באמת.
שלום. אני מפריעה לך? לא, זה בסדר. סתם רציתי לראות מה שלומך היום. טוב, זה יותר טוב. באמת יותר טוב. זה... מה זה? מה? ככה. בשביל הרגל. זה פטנט כזה. זה נחמד. אולי תצליח להגיע עם זה לבית כנסת. זה קצת כואב לי. אולי לתפילת נעילה. לא בטוח. מה זה, את עשית את זה? זה טוב מאוד. כל הכבוד. תודה. אז כן הפרעתי. לא נורא. אני אכבוש לך את זה מחדש. זה לא צריך. לא, זה ממש רופף. אני חושב ש... טוב. תודה רבה. היא נפטרה לפני 2 שנים. זאת היא בתמונה? כן. ומי האנשים בתמונה ליד? זה הבן שלי עם הילדים שלו. הם גרים בצפון. בן יחיד? לא, עוד 3 בנות יש לי. זה כל אחד בחיים שלו. הם גרים רחוק. אני מצטערת. לא, מצטערת שדרסתי אותך. זה זמן טוב לבקש סליחה עכשיו. תגיד, לפי היהדות, חייבים לסלוח ביום כיפור? למי שמבקש סליחה, זה נהוג. ואם אתה לא מסוגל? אם בן אדם מכיר בטעותו, אני חושב שמגיעה לו הזדמנות. לפעמים זה קשה. תודה רבה. מה? אבא שלי עזב כשהייתי בת 3 לשיקגו. אתם נפגשים לפעמים? הוא שולח מכתבים בימי הולדת. לא פגשת אותו מאז? אני זורקת אותם. האמת שאני שומרת אותם, אבל הם נשארים סגורים. את לא מעניין אותך מה קורה איתו? לא. הוא ביקש סליחה? הוא שלח לי כמה מכתבים. התקשר, השאיר מלא הודעות, אפילו דיבר עם אמא שלי. עכשיו בארץ. הוא רוצה שניפגש. לא יודעת, זה מפחד אותי, אני אפילו לא יודעת איך הוא נראה. למה לא תיפגשי איתו? בכל זאת. טוב, כן. אז אתה תשתמש במטאטא? אתה תלך לבית כנסת? אולי, לא בטוח. טוב, אז... אני מקווה שיהיה בסדר. כן, יהיה בסדר. אז... ביי. תודה רבה שבאת. בכיף. ביי.
הגענו בזמן? בזמן למה? לתפילת נעילה. מאיפה זה הגיע? הצלחנו לגייס רק 9, חשבתי שאתה תהיה 10. או, איזה הפתעה. שלום, שלום, בבקשה, תתכנסו. שלום, שלום, תודה רבה, בבקשה, תתכנסו. בבקשה, תתכנסו. שלום, שלום לך. שלום, בבקשה, תיכנס. שמה בפנים. שלום, תודה רבה, באמת. היי, כל הכבוד, באמת. באמת, תודה רבה. אני חשבתי מה שדיברנו, אני חושב שכדאי שתפגשי את אבא שלך ותדברי איתו. מה אני אגיד לו? את כועסת עליו. באמת, כל הכבוד. באמת, תודה רבה לכם. בבקשה, מי שחסר לו כיפה, בבקשה. תחזור, בבקשה. טוב. כולם מצאו את המקום, הכל יהיה בסדר. אלוהה, עלילה, המסיעה ומחילה, בשעת הלילה. אלוהה, ותימול החיים, לך היינו עושים, ומצלדים תפילה, בשעת הלילה. אלוהה, שופכים לך נפשם, לך פשעים, לך חשם, להציע. יורה אליי יבוא איש טוב, אדם וחול, אורות ניאון של צרכנות קדושה לא ידלקו היום. קרקרנות מצויה תוחלף כעת בצום, וכל החי ישכח לרגע את יצרו. יום אחד ארץ שלמה תקיא את מחובה, יום אחד השקט ינסה על זרי דפנם. יום אחד יעצרו הרמזורים מלכת בשום מקום אחר היום. לא ארגיש שייכת